אחת העצות ששמענו מהצדיקים בתקופה כזאת, זה מאוד להשתדל להתחזק באמירת תיקון הכללי. אמירת התיקון הכללי, שזה עשרה מזמורי תהילים שרבנו רבי נחמן מברסלב גילה, הוא גילה שזה למעשה סוד מאוד גדול. בתוך התיקון הכללי יש למעשה את כל התפילות, את כל הישועות יש לנו בתוך עשרה מיני מזמורים של תהילים. בתוך התיקון הכללי יש לנו את העניין של תשובה, יש לנו חרטה, יש לנו בקשה, יש לנו הודעה לקדוש ברוך הוא, יש לנו התחזקות באמונה בקדוש ברוך הוא. שמענו מפי הצדיקים שאמרו שעכשיו בתקופה כזאת טוב מאוד להגיד 7 פעמים תיקון הכללי כל יום. בהתחלה זה קשה אולי להתרגל לזה, אבל צריך לדעת, 7 פעמים להגיד תיקון הכללי זה 7 חומות. זה בונה סביב האדם 7 חומות. ככל שאנחנו זוכים להגיד את זה יותר, אנחנו ממש שומרים על עצמנו, נכנסים לתוך החומות, ובצל כנפיך נכסה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.